שלום, אני גלעד בן נועם ואביב השליט, אח של הדס ויואל שגר במצפה הילה. תעודת הזהות שלי היא 3970-29. אני החייל גלעד בן נועם שליט, הכלוי אצל כתב אל שהיד עז א-דין אל-קסאם. אמא ואבא, אחותי ואחי, חבריי בצה"ל, אני מוסר לכם מתוך הכלא דרישת שלום ואת געגועי לכולכם. עברה עליי שנה שלמה בתוך הכלא, ועדיין מצבי הבריאותי מדרדר, ואני חייב לאשפוז ממושך בבית חולים. אני מצטער לחוסר ההתעניינות של הממשלה הישראלית וצה"ל בעניין שלי, והיא הענותם לדרישות כתב אל-קסאם. זה ברור שהם חייבים להיענות לדרישות אלו, בכדי שאני אשתחרר כבר מהכלא, ובמיוחד שאני הייתי במבצע צבאי מתוך הוראה צבאית. יש לי תקווה גדולה בממשלתי שתתעניין בי יותר ותהנה לדרישות אל-מג'אהדין. הרב"ט גלעד שליט. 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 מזמור לגלעד, אדוני רועי לא אפחד, שפתי לא חשות, הנני רחוק מאבי ואמי, אליך אקרא מקימי, מבור אסורים השיבני. חיים משאל אל תחרש, ענני אבי, אף כי אלחש. ענני מעיר מצור אקרא, ענני מן הדממה. אני האיש החפץ חיים, מהר להושיעני. למנצח שיר מזמור לגלעד, לך גורלי עושה שמיים. שמעתי קולות רחוקים אומרים להשיב חירותי, מילים חצובות על מים. גם איש לא מי היה